כאן ילד יוטיובר, והם בערוץ אני החלטתי שאני עושה דברים, לא יודע, פותח דברים. טוב, קודם כל יש את זה. וואי, הסתכלו איזה יפה זה. אומייגאד. רגע, אמרו לי שזה גם, הנה, זה גם עץ. עכשיו אני אסגור את זה רק. אוקיי, זה מגניב. לדבר הבא. אוקיי, זה של מיינקראפט לפי מה שאני רואה. מעניין בה יש. תסתכלו. יש פה שלג. בקבוק מים. לא יודע מה זה. תיבה. בתיבה יש כובע ועוד חיים. טוב. את זה גם נשים בצד. הופה. את זה אני אפתח בסוף. פאק, תסתכלו איזה פופ. אני אפתח. עכשיו בוא נפתח את זה. יואו, איזה יפה. בוא נשים בצד. הופה, בובס פוגיניוס. יש כאן גם טרה. נראה לי. סופרמן. מי זאת? זה הבת מנבט הזאת. פלאש. הופה, פופ קטן לא זוכר. חבילת קלפי כדורגל הנפלפים. מזה לא יודע, בואו נראה כמה גולים יש לו. אוקיי, יש לו 20 גולים ולא יודע מה זה השני. מזה לא יודע, אבל אם אתם יודעים פשוט... זה מסי, לא? כן, מסי. הראה לי מסי. 3 גולים, לא, זה לא מסי. מזה לא יודע כמה גולים יש לו, לא כתוב נראה לי. פאקס, אמבפה. 191 גולים. שוער של ברסה. אוקיי. פוקימון.